go. כן, הייתה זקה, אחר כך נשמעו הידי ביצוצים עזים בתוך העיר. התחלנו מיד ועדת מלח וכל הגופים האחראים על מצבי חירום לסרוק את העיר, ואז הגענו לנקודה הזאת. הייתה פגיעה ישירה בתוך הרחוב כאן, מאחורינו בדיוק. היו פצועים, שלושה פצועים, אחד קשה ושניים בינוני. ועוד הרבה נפגעי שאיפת עשן וחרדה. Thank you.
כל אחד והעדפות שלו, אחי. מאיפה אתה? פיברגלס. זה לא סתם, זה יש לו גם... פיברגלס עם... זה תלת שממדי עשו אותו. בסביבות שעה 8, ללא התראה, כטב"ם פגע בקצה של המבנה שלנו, קרוב מאוד למשרדים. יש לי שני פצועים קל, 9 פצועי חרדה, אוזניים וכל מיני דברים כאלה. נזק מסוים למפעל, לשני מבנים. לאט לאט, תראו את המשקפה שלי. לא, תראו אותך. זה אין לי טובה, אבל סתם. אני צריך להראות קשיחות. הייתה בכיתה דמאקר, מרחק 3 קילומטרים מכאן, זה רק מסביר את גודל המסגל.